הנה עכשיו אנחנו נמצאים כבר בשמיטה ויש בעיה שלא כל דבר אפשר לאכול. ירק זה בעיה כי הזלינת בתר לכיתה ואנחנו מקפידים לאכול רק תוצרת של חוץ לארץ, לא נוכרי ולא מצעים של מים ולא חס ושלום יותר מחירה ולא שום דבר, רק חוץ לארץ. ועכשיו יש בעיה עם עלים, פטרוזיליה, כוסברה וזה, אין למצוא עד שיגיע מחוץ לארץ, מטורקיה, אולי מירדן, אולי משם. עכשיו יגיע המבחן של כל אחד מכם לפי הבטן שלו, שחלק יגידו, רגע, אבל יש מתירים גם מצעי מים, יש מתירים של נוכרי, למה לא נוכרי, למה זה לא טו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 
ובפרט לשבת, מה יהיה בלי זה, בלי ירק, בלי פה, בלי שם. ופה מתחיל, הנה, החוטה. החוטה. הוא אומר, יש לי על מי לסמוך, סומך נופלים, ורופא חולים. אז מי שרוצה לנצל מהשמיטה ולא לעבור על שום דבר, להיות הכי בטוח, הכי חלק, שלא יהיה חוטה בשגגה. חוץ לארץ בלבד. תקשיבו טוב, תעשו, תרוויחו. כל הגלות של ישראל שיצאו מבית ראשון עד בית שני, זה בגלל שהם זלזלו בשמיטה. והם גלו ל-70 שנה, והרגו בהם מיליונים, בגלל השמיטה. אז תזהרו, שמיטה, אמנם זה דרבנן להרבה פוסקים, אבל היא כל כך חמורה וכל כך חשובה אצל השם, שמי ששומר אותה, הקדוש ברוך הוא קורא לו מלאך. מלאך, פשוט מלאך. גם אלה שעוזבים את כל היבול שלהם והכל במשך שנה, אלפי דונמים, מפקירים הכל, זה מלאכים, זה אנשים מלאכים. וגם אלה שסותמים את הפה ולא אוכלים, כשלא בטוח ב-100% מה שהם אוכלים. זה המבחן של הבן אדם.